סליחה על האיחור, מצטער. טוב, בוא נגמור עם זה. מה עשית ברחוב בזמן התקרית? כלום. היית בדרך לאנשהו? לא. לא הייתי בדרך לאף מקום, פשוט שמעתי צעקות אז יצאתי החוצה לראות. והפטיש? הורדתי אותו על הראש. אלוהים, זה נראה כל כך רחוק עכשיו, כמו בסרט. כן, אבל מאיפה היה לך פטיש ביד? מהשיפוצים. אני שובר את הקיר בין הסלון לחדר שינה. יכולת לראות את הפנים שלו? יכולת לראות אותו טוב לפני התקרית? כן. היו לו פנים שמנמנות כאלה, ועיניים גדולות. כמו שלך. והייתה לו מין אבית כזאת בפה, כאילו משהו לא בסדר, כאילו יש לו עצירות. מה חשבת כשהורדת עליו את הפטיש בראש? כלום. אל תגיד כלום, חשבת על משהו. כלום. פשוט כלום. אני דיברתי עם גבי מהמכולת. הוא אמר לי שהערבי הזה בכלל לא התקרב אליך, שהוא פחד כשהוא ראה אותך עם הפטיש. הוא ניסה לעקוף אותך ובכל זאת ריסקת לו את הגולגולת. יכולת לחכות, יכולת להישאר במקום, הוא היה מסתלק. לפחות זה מה שהנמרוד שאני מכירה היה עושה. חשבתי עלייך. למה? מותר לשאול למה עזבת אותי? לא, אל תמשכי בכתפיים, המינימום שמגיע לי זה תשובה. אני לא רוצה להעליב אותך, בסדר? זה לא לעניין, בטח לא עכשיו. תעליב וכוסימה שלך, תעליב יותר מעליב מזה כבר לא יכול להיות. קטע אפס, בסדר? קטע אפס. אתה לא רוצה כלום, שום דבר. לא לדעת, לא להצליח, לא להיות. רק לשבת על התחת שלך כל היום ולהגיד כמה טוב לנו ביחד. אבל טוב זה שעושים דברים, כשמתאמצים להגיע לאנשהו. אתה אפילו לחלום לא יודע. אתה לא בן אדם, אתה כלום. מה שאתה מסוגל לעשות זה לשבת במרפסת כל היום ולחבק אותי ולהגיד אני אוהב, אני אוהב, אני אוהב, אבל אני לא דובי ולא בובה זהבה. ובניגוד אליך יש לי חלומות טיפה יותר גדולים מלישון עד מאוחר. את עוד אוהבת אותי? את אוהבת אותי קצת? פעם אהבת אותי בכלל? די, אל תבכה. הנה, הפסקתי.